מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים עם העכברושים. אם שמת לב, יוצא כל יום שלושה סרטונים חדשים של שלושה משחקים שונים. יש לי הרבה זמן פנוי עכשיו, אז אפשר לשחק ואפשר לעלות שלושה במכה אחת, ביום אחד שלוש, ב-10, ב-15, ב-12, ב-45 וב-5. עכשיו בטח כבר יצא God of War, אני עדיין בתאריך השלישי בנובמבר, אז לפני יומיים הבחירות, מתי הבחירות? בראשון, נכון? לפני יומיים הבחירות, היום יום חמישי, God of War יוצא ביום שלישי, וזהו זה. God of War בטח כבר אני משחק, God of War כבר יצא, כי את הסרטון הזה אתה מקליט אחורה בזמן. Her hideout is on the other side of that boat. Her? Yes, Sophia. Sophia? She's the leader. She sounds scary. Less scary than those damn fighters. We'll see when we meet her. Come on, one last effort. טוב, במים בטח הם לא יכולים להגיע, נכון? למים הם לא יכולים להגיע. אוגו, אתה יכול להזיז אותה מפה עכשיו? חיילים יש פה גם? לא. מה זה הדבר האדום הזה? אם זה מגיע עד הסוף, אז מה, אני לא יכול לעשות כלום איתו? Scum she gathered from all around the Mediterranean Sea. Sophia's their lighthouse in the dark. They see her as a saint. Is she? A saint? Sophia, and al doda shel Sophia zot. Davar isham po. Esh. Okay. Po. Esh. O. אה, זה בטח זה. או, מהר צריך. מתחבא. מה עם העכברים האלה? נו, אוגו. קח אותם רגע פה, בחייאת. נו, הם פה, מה הקטע אז? צריך לעבור לצד השני, מה? אה, בטח אני צריך להשתמש בדבר הזה. זה... זה אחד, זה שתיים, זה שלוש, זה ארבע. פה אתה צריך הרבה כאלה. זה לפה, אשלח אותם לשם. תרציני? אוקיי. פה מה למעלה יש? ופה בפנים מה יש? אתה מבין, זה מבלבל אותך, כי אתה לא יודע לאן צריך ללכת. פה בתוך הספינה מה יש, ופה למעלה מה יש, זה שתי אופציות אחרות. היא בטוח לא יכולה לטפס עם הלפיד הזה, וזה בדוק. אני אתקע שם, בואו נכנס בפנים. עם הלפיד הזה היא לא תצליח לטפס, אני אוכל אותה שם, זה בטוח. זה בטוח. לך תטפל בהם, כן, לך תטפל. למה את כזאת חכמה? איזה... אוי, שתי בריאה, שתי בריאה. מי זה מסתובב פה? זה? איפה אפקה? זה? אה, זה פנס, אי אפשר... אה, פנס, אי אפשר לעשות עם זה כלום. מה זה?
רגע. We got intruders here. רגע. חבר'ה הלכו, פחות שתיים. עכשיו אני אחזור רגע לשם לקחת את הדברים האלה. או, זה הביריון. הביריון לא יגיע לפה נראה לי. מקסימום שלי חץ בקשת, נפוק בו את החץ בקשת. פה מה לא לקחתי? פה אני יכול לקחת עוד קריסטל. זה אני אקח. אפשר גם מפה ללכת. השאלה אם אני מפיל את זה, זה מתחבא או לא. נו, לכי כבר. אין שום דבר, כן. מפה גם אפשר ללכת, פשוט צריך לחכות שההוא יסתובב. אבל אני אלך מפה, למה להסתבך? אז זה מחרב, הוא צריך לעזור לי, אבל הוא לא עושה שום דבר. יש את הבחור שם. לא לזרוק, מה את שוגעת? או, אכלו אותו רצח. הרבורשים משתגעים, הרבורשים משתגעים. פה מה יש? קיצור דרך איזשהו. או, יופי. זה אני שם פה. פה אני קופץ. קדימה, תעלה, תעלה, תעלה. ראשון. תכס, למה אני צריך להרוג אותו? אני לאן צריך ללכת? עוד פעם, לא מובן לאן צריך להגיע. אני צריך ללכת לשם נראה, לא, לפה, לאזור הזה, אפשר לפיד, נכון? כן, אז תאו מאחורה, מה אני צריך לעשות איתו? זה אתה עושה ככה, זה אתה עושה ככה, זה אתה עושה אש, נכון? פה מה? פה אתה עושה את זה, אתה עושה את זה, אתה עושה את זה. מיי גדקוס, עמק, את באור, נו, את באור, אבל מה, באור, היא באור, איך הברור שאחד כולנו תפס אותה. זה מה פתאום מתחיל להסתובב? זה מה פתאום מתחיל להסתובב עכשיו, נו! הוא לא יכול לזוז משם, זהו, תשאר שם באור כל החיים שלך. כל החיים שלך תשאר באור, כל החיים שלך תשאר שם ותמות שם, תסבול שם כל החיים שלך, עד שחר, עד החושך. בחושך, אוקיי, תבוא, מה? תבוא, נראה אותך חכם גדול, אה? איזה דבר, הנה, קח בראש. קח, כאהבל. חכם גדול, אה? רוץ, כן, מה אתה, לך לאן תלך, אתה לא יכול ללכת לשום מקום. אתה טיפש רצח, אתה לא יכול ללכת לשום מקום. בוא נעשה ככה. אין
אין דרך אחרת, צריך איכשהו להעיף אותם לשם. רוצי. אמיסיה, יאללה. בחושר, רצים. נו, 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 נו. הוא אכל אותה שם, הוא אכל אותה. עכשיו כל החיים שלו יהיה שם עד החושר. בחושך הוא זהו, גמר. בחושך הוא זהו, גמר. בחושך זהו. יש לו ממש כמה שעות לחיות, ואחר כך בחושך זהו. אנחנו בראשים באים ומחרסמים אותו. מה לא לא, מה לא לא? איזה גלים, איזה גלים, ים פלטה. Think of your island. But there are waves. We're almost there. Can't you argue later? Don't you start to. I'll take you enough. Dead. I'll carry you all the way and that's it. All right. Oh, good. There you go. Lord. Is that high enough for you? Look, you're not even touching the water. איזה גלים הוא רם פה, איזה גלים. פלטה, כל פה פלטה. Depends on the day. דמו, מה את הולכת ככה לאט? אוי, מה זה הליכה המטומטמת הזאת? אמיסיה, אמיסיה, באמת. מי הולך ככה? מי הולך ככה במה? תראה איך הולכת, היא הולכת כאילו היא הולכת בבוץ. נו, אוגו, הכל טוב? תעזור לי? תודה רבה, אונה. אני מקווה שהוא לא ידפוק בי, הוא לא ידפוק אותי אחר כך. אני מקווה מאוד שהוא לא ידפוק אותי אחר כך. כי יש לי הרגשה שבסופו של דבר מישהו אמר לו, תביא אותם, תביא זה. יאללה, תעבור. Well, be my guest. אני רוצה לראות את הסכין. It's me, goddammit. זה אני, לזזל. Let him pass. נו להם לעבור. את מי? מה מחשפה? הנה, הבאתי אותם. אוגו, מה קורה? אופה, תכף הם יושבים פה עם ויסקי, עם עניינים, בטח. אוך, יושבת בסטייל, יאללה. Even those rot-eating rats didn't want to. I've had help. Look at that. תראה את זה. או, מי אלה? I like the new crew. אני אוהב את הצוות החדש שלך. This is Amicia and Hugo. Amicia והוגו. יש להם פוטנציאל מאוד גבוה. The big sister still needs to be tamed. Try that. You see? I see you left your mark on her already. Your boat. We need to go to Lacuna. No questions asked. We're done, Arno. The Count's army is on our back. And thousands of rats are shitting on my doorstep. This place is over. I'm disbanding the crew. Then come alone. Sophia, you owe me. All right, then. The call of the sea it is. I need some time off. Who cares? One thing, though. Go on. If you ever hurt her in front of me, I'll kill you. Deal. By the way, the Count's men put my boat in dry dock. Oh, the call of the sea, huh? That part is so true. I need a word with my crew. Go ahead to the village. My boat is there. I'll join you. Sure. Let's go. טוב, נלך לכפר. It's that time of year when you quit everything. I'm afraid it's for good this time. Sure. We'll play jacks and wait for you to come back, as always. הם סוג של פיראטים נראה לי או משהו כזה, לא יודע. אבל פוזאיסטים, חוקו שילינג פוזאיסטים. מה עומדים? יאללה, גשם. עוד פעם הקטע של הטיפות, הוויברציות של הטיפות. פק, פק, זה באמת קטלני עשו את זה. עד לשם צריך להגיע, נו, אתה מסתלבט.
going to sail in this way. אוי, תרצ... מי? מי? מי כבר ככה? מי? תפוק בו. לך, יופי, תפוק בו. אני כבר זהו. כמה אני יכול ללחם כל שנייה? זה 10, זה, זה, זה. טוב מאוד. יופי, יופי. הנה. זהו, מה? יש לי שומר ראש. יש לי שומר ראש, אני יכול ללכת בסבבה עכשיו. יו, קטלני. קטלני, רצח. הלאה. הבא בתור, שמה. לא מסתבכים, לא כלום. הנה, הוא עושה את העבודה. לך לשם, תן לו בראש. פה פה פה. פה פה פה. תן לו, תן לו. טוב מאוד, זהו, מה עכשיו? עכשיו אני כמו מלך יכול להסתובב פה. כמו מלך יכול להסתובב, כמו מלך. הבא בתור, הנה, בבקשה, יאללה. תפעוד אותו, תן לו בראש. תן לו בראש. תן לו בראש. תן לו בראש. הנה, עוד אחד. יאללה, יאללה, תן לו, תן לו, תן לו. תן לו, תן לו, תן לו. תן לו, תן לו, תן לו. כן, כל הכבוד. אללה, אתה... או, או. מצוין, מצוין. זה קטלני. זה קטלני. ככה אני אוהב, ככה אני אוהב. ככה אני אוהב. אני בינתיים אסוף את כל הדברים פה, רסורסים, חצים, עניינים. זה מה? ככה, ככה קטלני לשחק. זה אני מבין. ככה באמת קטלני לשחק. הלאה, הבא בתור. תן לו. תן לו. אופה. אני אדפוק לו בראש, הנה, חסכתי לך. חסכתי לך, איפה אתה רץ? חסכתי לך, זה הוא מת, הוא מת. זה קטלני, אין מה להגיד. בואו נסחוק פה את השטח, אולי יש פה איזה כל מיני דברים לאסור, וכל מיני דברים, רסורסים, כל מיני משאבים, כל מיני חרטות כאלה, שעכשיו זה הזמן לאסור. בינתיים שאנחנו נתרוצץ פה ככה בסבבה, זה הזמן לאסוף הכל. זה לא, זה לא, זה לא, בואו נעלה. הלאה, שם יש 2. יאללה, יאללה, יאללה. תן לו, תן לו. מישהו בא, מישהו בא, כן, תן לו. בום, הלאה, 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 אופה, אופה, אופה. טוב מאוד, הבא בתור, הבא בתור. הנה הוא בא, הוא בא, הוא בא, מאחורה, מאחורה. מאחורה, ידבא. זה מי? בום, אחי, קח בקרקפת. קח בקרקפת. טוב מאוד. טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. בונוס, זה מגניב. זה מגניב. זה מגניב, אין מה להגיד. חץ בקשת. מי זה הבריון הזה שם? אוי, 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 אוי. יש שחר בורשים? יש שחר בורשים? יש שחר בורשים? השאלה... שם את הלפיד, אם אני מצליח איכשהו לחסל, להרוס להם את זה, אין מצב שתגיע אבל לשם. לא, צריך להתקרב. עם ארבע ראשים אני יכול להשתמש וללכת לשם, אבל למה? הוא יכול ללכת, ללחם נגדם? זה אתה? ואני? יאללה, תן לו. הוא צריך לנצח אותם, הוא צריך לנצח אותם, אין פה... זה הבריון. מרגו אותו. אתה דפוק!
למה זה באתי לפה אז? נו, חשבתי יכול להרוג את כולם, איזה פצוע. איזה פצוע הוא, איזה דבא, יאללה, חשבתי יכול להרוג את כולם, נו מה עכשיו? איזה חלשלוש הוא בקיצור. אם ככה אז אני אלך לעכברושים, עכברושים יעשו את העבודה. איזה חלשלוש הוא בקיצור, וואו. צריך לחבוט את הלפיד הזה איכשהו. אי אפשר. בוא, תביא את העכברושים. לפחות אחד נהרוג. זה בטח מאחור, אתה צריך להוריד לו את הדברים האלה או משהו כזה. מה אתה בא לפה עכשיו? ראו אותנו, כן. הוא יכול להילחם נגדו? פה בטח מאחור אתה צריך להוריד לו את הזה. פשוט מאוד. פה מה, פה מה? ומה יש במנהרה? או. אני מכיר חירום, אני הולך לכם אחרי זה בקשר. תן לו, תן לו, תן לו. טוב מאוד. אתה עושה פה פוזות עכשיו. זה ניקח, זה ניקח. מה אני יכול לעשות? כלום. פה מה יש? זה בטח הסיבוב. זה כאילו אם לא היית רוצה להתקל בהם, אז היית יכול פשוט לבוא מפה ולעשות את הסיבוב, וזהו, הכל בסדר. עוד אחד בריון כזה, נו. הוא לבד פה? They know her. Of course. She's been a thorn in their side for years now. Because she stings. What's that? What's that? What's that? Wasting my time. פה אם אני רוצה לעבור, אני צריך דבר ראשון את הדבר הזה. חץ בקשת להרוג פחות אחד, ואז נגד ההוא, הוא ילך. וואי. עכשיו עושים את זה, את זה, את זה. זה אתה? אני? תן לו כבר. זהו. הופה, ראש של אף. אה, זה לא ראש. זה אני אקח, זהו, בקיצור, הגענו. יש לך שמה גם לצאת בחוץ, נראה כל הדברים, אבל לא צריך לאסוף את כל... יש לי מלא רסורסים, תראה, יש לי מלא. חץ בקשת, כן, אני צריך. חץ בקשת, אני צריך. אבל ככה בגדול זה בסדר, זה... לא, רגע, בוא נראה את קודם כל. בוא נראה את קודם כל, מה פה יהיה בלגן עכשיו. מה יש לנו כאן?
מקווה שלא כולם יבואו. יאלף כל החץ וקשת הלך לי. לא, הפעם לא נסתבך איתם, לא נסתבך איתם הפעם. אך אין לי חץ וקשת יותר, ואני לא יכול להשתגע פה יותר מדי. יש פה חרבושים? אין לך ברושים, אין כלום. נצטרך לעבור את זה איכשהו ככה בשקט, לא להסתבך פה יותר מדי עכשיו. כל הקטע שאי אפשר. כל הקטע שאי אפשר. נו, יזוז או לא? אוי, איזה מציק. אחד... עכשיו... או, באים עוד! אני יכול לעשות הסחת דעת ולרוץ בגדול. מה זה? או, חץ וקשת. אתה הלך אליו? אני הולך אליו? זהו, תן לו. הסחת דעת. נו! זהו, אתה מבין, אני נותן לו מכות, הוא לא יכול להחביץ לו. זהו, ראית איזה חשיבה? אתה נתן לו עם האבן והוא לא יכול לעשות שום דבר, כי הוא בהסחת דעת, אחי. אני מסיח את דעתו. נותן לו עם האבן בבטן פה ושם, והוא לא מצליח לעשות כלום. שזה מצוין, אחי. למה ירד? 23 דקות כבר עברו, נו, באמת, מה זה? המשחק הזה עובר כל כך מהר, זה משהו מטורף. קדימה, כנסים. אורו, יש לי את הדבר הזה, לדחוף? ומה יש לי פה עוד? זה יש לי מה זה? יש לי את זה עכשיו שאני יכול לדחוף אותם לנו לעכברושים או משהו כמו... אהה, אוקיי, אם אני רואה חמולה של עכברושים אני יכול לדחוף אותם וזה מה? זה להתגנב יותר מהר. להתגנב יותר מהר, אוקיי. מה פה? אני רואה מלא עציצים, מלא דברים. הם יותר מדי פה. הם גם עם הפרנסים המזוינים שלהם, הברושים לא יכולים לעשות שום דבר. הם מסתובבים עם הפרנסים. זה בעיה. אני פשוט אלך ככה, צ'יק צ'ק וזהו, בלי להסתבך יותר מדי. ננסה לעבור ככה בשקט, בלי להסתבך יותר מדי. אם יצליח, יצליח. אם לא, הנה כבר מישהו רע. מקווה שלא צריך לרוקן פה את כל הכפר. איי, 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 איי. נגד זה עוד אפשר איכשהו לתת לו, אבל כל הקטע שהם ישמעו ויתחילו להתרוצץ, תאמין, כולם יתחילו לבוא לפה. אבל כל הקטע שכולם בלי קסדות, אז בסדר.
מה אתה מסתכל כבר, נו, מה? מה אתה צועק? הלאה, אחד יש. פה אני נכנס. די אני לוקח. מלא חיילים יש פה. טונה של החיילים. נו, אנחנו בכפר, מה? מה הבעיה? אנחנו בכפר, מה הבעיה? מה אמורים לעשות? להרוג את כולם? זה נגיד, נו, על זה אני יכול גם להרוג אותו. איפה הוא? חץ בקשת. או, אחד גדול בו. שתוק. בוא, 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 בוא. עכברים פה. מהר, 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 מהר. נראה בטוח. כן. זה יספיק. שלא יצא לעכבר פה מהדבר הזה. אמי, שתסתכלי מה קורה פה. I can take him, get some rest. It will be fine. We'll be just there. לא, מה פתאום? Set the rats on him if he's not nice. Yes. Don't be so happy. היא שולחת אותו, היא לא מכירה אותו, הולכת לישון. מה, את רצינית? נו, אמיסיה, באמת, לא הייתי כזאת אהבלה. נו, נו, למה את נותנת לו ללכת לבד עם הבן אדם הזה? איזה טעות, נו, איזה טעות. רגע, רגע, מה אתה עושה? נו, בבקשה. בבקשה. את בסדר? לא. מה לא? And I already owe you. רק נפגשנו רק בחבל. אל תדאג. You don't make the rules. Fine, we can be friends if that helps. Let's try. But you'll end up wanting to kill me too. איפה את רצה? תעמדי, תעמדי רגע, נחזור, מסמים. איפה את רצה? היא רצה לאנצ'ו. טוב, זהו, עד לפה בינתיים היא רצה לאנצ'ו. נראה בהמשך לאן היא רצה, נעקוב אחריה, וכל בלבולי המוח האלה והכל יהיה בסדר. נתראה, ויאללה ביי.